שלום וברכה לכולם. אנחנו על סדר הסימנים בשולחן ערוך. סימן סמכת צעיף ב'. אומר מרן השולחן ערוך, סומה אף על פי שלא ראה מאורות מימיו פורס על שמה ומברך יוצר המאורות שהוא נהנה במאורות שרואים אחרים שיורו הדרך אשר ילך בה. אז קודם כל מרן השולחן ערוך פוסק כמו הגמרא במגילה בדף כ"ד, מחלוקת רבנן ורבי יהודה, האם סומה חייב בכל המצוות וההלכה, כמו שנפסק בסימן ג' סעיף י"ד, שסומה חייב בכל המצוות, ולכן סומה גם יכול לעלות להיות שליח ציבור. ויש מחלוקת אחרונים בתרתי, א' כל האם לכתחילה סומה יכול לעלות להיות שליח ציבור, ולכתחילה עדיף שלא יעלה. ב' גם אם יכול לכתחילה לעלות, האם גם בימים נוראים או דווקא בימים נוראים צריך לחפש משהו אחר? אז המשנה ברורה שם בסעיף קטן ממה כבר מביא לנו את המחלוקת האחרונים. לכתחילה לפי המקובלים וכמו שמובא בכף החיים להלכה, אמנם סומה חייב בכל המצוות מדי רבנן, אבל לכתחילה לא יעלה להיות שליח ציבור כמה שיש פה איזה מום. מה שאין כן דעת המשנה ברורה שבשאר ימות השנה סומה יכול לעלות שליח ציבור חוץ מימים נוראים, כמו שכותב החוות יאיר והתז. פה אנחנו מדברים על סומה שפורס על שמה, כמו שלמדנו בפעמים הקודמות. מדובר פה הרי על ציבור שהתאספו ורוצים עכשיו אחד מהם לעלות לפרוס על שמה, לומר חצי קדיש ברוך הוא וקדושה. אז אומר מרן שסומה יכול להיות פורס על שמה, ואיך הוא מברך ברכת יוצר אור ובורא חושך הרי הוא לא רואה. אז אומר מרן השולחן ערוך על פי הגמרא במגילה שהוא יכול לברך. למה? אמנם הוא לא נהנה באופן ישיר מהמאורות, אבל הוא נהנה שאחרים רואים ויכולים להזהיר אותו מכל מיני מכשולות ובורות שגם הוא לא ייפול בהם. אז נמצא שגם לו יש הנאה בזה שאחרים רואים ומראים לו את הדרך. הנרות חנוכה, נכון, גם זה נידון, שנידונים לגבי כמה דברים. למשל, כותב המשנה ברורה בסימן תקו"ו, סעיף קטן א', האם סומה יכול לברך ברכת הלבנה? על מה תקנו ברכת הלבנה? על הראייה או על החידוש של הלבנה שמתחדשת עטרת תפארת לעמוסי בטן? על החידוש של הלבנה. האם החידוש של הלבנה זה בגלל שיש הנאה, או בגלל שיש לו לא רק הנאה אלא גם כן יש לו גם תשמיש, הוא משתמש לאור הלבנה? אז גם אז למה יוצר אור ובורא חושך הוא כן יכול לברר? הוא גם לא רואה את האור. ולבנה מה? הוא לא רואה, אבל אחרים לא רואים, לא נהנים, למה אתה מברך? אם אתה לא נהנה לאור הלבנה, למה אתה מברך? זה משהו אחר, זה בגלל שעכשיו כרגע היא מכוסה. אבל הוא כל הזמן לא רואה. בוא נגיד עוד שאלה. זה גם נכון, אבל עדיין אנחנו ברכת הראייה, ברכת הלבנה היא ברכת הראייה. זאת אומרת, זה נכון שעל פי שני עדים, אז לכן בית דין יכולים עכשיו לבוא ולקבוע את המולד, יכולים לקבוע את הזמנים של החגים ושל ימים טובים, אמת. אבל כשאנחנו מדברים על ברכת הראייה, שזה ברכת השבח על ברכת הלבנה, צריך לראות בפועל. ולכן כמו שהם אומרים, אפילו ענן דק שמכסה את הלבנה ולא רואים אותה ראייה טובה עד שאדם יוכל להכיר בין איסר לפונדיון, אז זה לא נקרא שהוא נהנה. ולפי המקובלים אפילו דק שבדק, כל שהלבנה לא נראית ממש בחידושה לגמרי לגמרי נקייה נקייה נקייה, אז לכתחילה לא מברכים, אלא אם כן אדם יודע שהולך לעבור הזמן. אם הוא לא יברך עכשיו אז מתי יברך?
אז עצם זה שהוא רואה את הלבנה זה כבר מספיק, אבל לכתחילה עכשיו תצאו תראו אנשים מביכים ברכת הלבנה, צריך לבדוק אכן באמת שאין שום עננים. ומה הדין אם אדם מברך דרך דרך החלון? לא ישירות, רואה דרך החלון. חולה, לא מרגיש טוב, רוצה להישאר בבית. אז למה אם הוא רואה את הלבנה דרך ענן, אתה אומר לי לא טוב, צריך לחכות שהענן יעבור. ואם הוא רואה אותה דרך החלון, כן טוב. יפה, אז זה מה שאומר, נכון שהרמ"א כותב בסימן תקו"ו שלכתחילה אדם צריך לצאת לברך את הלבנה בחוץ, למה? כיוון שזה דומה למלך שמגיע, האדם לא נשאר בבית, אומר שהמלך יבוא אליי, אתה יוצא לקראת חתן קלה, יוצא לקראת מלך, לכן צריך לצאת תחת מקום שהוא לא תחת קורת גג. אבל אם אדם עכשיו טוב נמצא באיזה מקום, אין לו אפשרות לצאת החוצה, יכול לברך דרך החלון? אז התשובה היא שכן, כותבים הפוסקים שיכול לברך גם דרך החלון. ולמה? כיוון שסוף כל סוף הוא רואה את הלבנה בצורה נקייה, זאת אומרת חלון זה לא איזה מה שנקרא מחיצה שחוסמת לי את הראייה. הכף החיים כותב שאפילו אם אדם יכול לראות את הלבנה דרך גדר ויש בין עמוד לעמוד פחות מג' טפחים, אתה לא אומר לבוד ואז כאילו הוא לא רואה, כי בפועל הוא רואה. אז כיוון שבפועל הוא רואה את הלבנה אפילו דרך זכוכית, אז אין החינם יכול לברך. אם הוא רואה למשל את הלבנה דרך מראה, משתקפת לו הלבנה דרך המראה, אז זה לא נקרא שהוא רואה אותה. כך כותב השיבולי הלקט והחידה על פי הגמרא בראש השנה, שאם אדם ראה חציו דרך המעיין, חציו דרך הנהר, או שראה דרך הנהר את הבבואה של הלבנה, זה רק השתקפות, זה לא נקרא שהוא רואה אותה. אבל אדם שרואה דרך חלון, זה לא נקרא שהוא רואה דרך אמצעי, זה הפוך, זה נקרא שהוא רואה, החלון הוא לא מהווה מחיצה. הראיה, כי אם החלון היה מהווה מחיצה וזה לא נקרא ראייה, אז כל אדם שלובש משקפיים לא היה יכול לעלות לברך על ספר תורה. זה מה שדן שיבולי הלקט, למה? כי אם אתה רואה דרך בתי עיניים וזה נקרא ראייה דרך אמצעי, אז איך אתה מברך על התורה? אתה רואה אותה דרך אמצעי, זה לא נקרא ראייה. אז על כוחך זה נקרא ראייה אבסולוטית, ולכן אפשר לברך ברכת הלבנה. נו, אז יוצר אור ובורך חושר, גם כן זה ברכה על המאורות. ואומר מרן השולחן ערוך שסומה מברך מפני שהוא נהנה. מה הדין עכשיו סומה לברך ברכת בורא מאורי האש? למה תקנו ברכת בורא מאורי האש? זכר לאור שנברא במוצאי שבת, שהמציא אותו האדם הראשון במוצאי שבת. הסומה יכול לברך או לא? אז למה יוצר אור ובורך חושך הוא כן יכול? ופה מה? גם פה אומר מרן שהוא נהנה במאורות. טוב, נקבל. אז אומר במשנה ברורה, אומרים האחרונים כך: ביוצר אור ובורא חושך, חום של האש. טוב, אז המשנה ברורה מבאר כך, כמו שאמרתם. אומר המשנה ברורה, יוצר אור ובורא חושך, כמו שאמרנו, נכון שאין לו הנאה ישירה, הוא לא רואה, אבל הוא נהנה בזה שאחרים רואים, זה גם עוזר לו, אז נמצא שיש לו הנאה. מה שאין כן לגבי למשל ברכת בורא מאורי האש, שמה נכון שזה ברכה על ההנאה של חידוש האש שהאדם הראשון חידש במוצאי שבת, אבל גם צריך שמה? שזה נר שהוא יכול להשתמש לאורה, ולכן אדם מקרב את אצבעותיו לנר. למה צריך לקרב את האצבעות? כדי שעכשיו הוא יוכל להבחין באור שתחת הציפורן, בין הבשר ובין הציפורן. דהיינו, אתה צריך שיהיה לך אור כזה שאתה מצליח להשתמש באור. סומה לא משתמש באור. יכול להיות שהוא נהנה, כי עכשיו אם יהיה לו אור דולק בבית או אש דולקת בבית במוצאי שבת, אז הוא לא ייפול, כי אחרים יזהירו אותו, אבל אין לו תשמיש ליד הנר. אז כבע שכן נפסק במראה בסימן רחץ שסומה לא יברך ברכת בורא מאורי האש. אומר המשנה ברורה לעניין ברכת הלבנה, גם כן מעיקר הדין אדם יכול לברך ברכת הלבנה, כי כיוון שסומה, כי כיוון שברכת הלבנה דינה כמו יוצר אור ובורא חושר, שזה ברכה על זה שחידוש המאורות,
ועל זה שיש הנאה לסומה על ידי שאחרים רואים, גם ברכת הלבנה זה ברכה על חידוש הלבנה, והוא נהנה בזה שאחרים רואים את הלבנה ויכולים להזהיר אותו. אלא שהוא מביא מהרשה על המשנה ברורה שלכתחיל הסומה לא יברך, כי שמה בעד כדי כך סוף כל סוף הוא לא נהנה בפועל, ולכן עדיף שאחרים יוציאו אותו ידי חובה. עליו אחי אין לו אחרים שיוציאו אותו ידי חובה, אז לדעת המשנה ברורה וככה נקטין לה להלכה, כן, יכול לברך, כי סומה חייב בכל המצוות, אין הבדל, וזה ברכה על חידוש המאורות, לא כמו ברכת בורא מאורי האש, שזה גם תשמיש. מה הדין אם אדם עכשיו רוצה סומה, לא אדם, סומה, רוצה לברך פוקח עיוורים, מברך או לא מברך? מה, ברכת פוקח עיוורים זה תלוי במה שאחרים רואים? או, אז בפשטות היה ניתן לומר שמה שלמדנו בסימן מבב, שלדעת מרן השולחן הוא בשם הרמב״ם, שהברכות של ברכות השחר נתקנו על ההנאה של האדם, ומה שאדם נהנה מברך ומה שאדם נהנה לא מברך, אז פה הסומה אין לו הנאה, הוא לא פוקח לו עיוורים. אבל כבע שאנחנו נוקטים כמו המקובלים וכמו הרמה, שברכות השחר זה אפילו אם לא שמעת את התרנגול אתה מברך, וגם אדם שנמצא במדבר מברך, וגם חרש יכול לברך, וגם סומה יכול לברך, כיוון שזה על חידושו של עולם, שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, אז ממילא גם הסומה שייך בזה. אז כיוון שכן, חי אגב ננקטין על שסומה מברך. אבל למה תטרם לא יכול לברך? למה, מה? תטרם, אחד שלא מריח. למה לא יכול לברך? כי זה על הנאה, זה כמו ברכת הנהנים. לא, ברכת הנהנים זה הנאה לכל אחד ואחד. אתה לא יכול לשתות קולה ולהגיד דבריך אתה כי אתה נהנה. בפועל, אתה צריך ליהנות. מה ראית? מחילה? ברכת הלבנה לכתחילה מברכים אותה ברוב עם, כמו שכותב ברב בסימן תפקביו, כבע שברוב עם הדרת מלך, רגע רק נעננו על השאלה, כבע שברוב עם הדרת מלך, ולכן לכתחילה צריך לברך אותה ברבים. דעת מרן החידה בסימן רש צדיקי, שאכן באמת זה לא דין שיברכו אותה כולם יחד, אלא זה שהאדם יברך אותה בציבור. אז ממילא כשאנחנו, מה אומר רבי יורא הלכה, כמה זה ברוב עם? עשרה? צריך מניין לברך ברכת הלבנה? אומר רבי יורא הלכה בשם החיי האדם, ברוב עם בברכת הלבנה אפילו שניים. זה ברוב עם, אנחנו רבים. שניים זה רבים. נכון, אז לכתחילה ככל שיש יותר ברוב העם, אז אדרבה, מצווה נעשית יותר בשמחה ויותר בהתלהבות. אבל לכתחילה הדין של ברוב עם זה אפילו בשניים. ולכן, אם אדם לא יתפלל ערבית, והוא יודע שאם עכשיו הוא לא יברך עם הציבור, אז אחרי זה הוא יצטרך לברך אותה ביחיד, אז אין החינם פני מעלה של ברוב עם, יכול להקדים ברכת הלבנה כדי לברך את הברכה ברוב עם. אבל אם הוא יודע שיהיה לו אחר כך גם אחרי תפילת ערבית, והוא בא להתפלל ערבית תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, אפילו שזה דאורייתא וזה דרבנן, אבל עדיין לכתחילה אנחנו מחמירים, אז כבר שכן תפלל ערבית ואחרי זה מברך ברכת הלבנה. כן. לא, אבל לא, תקנו שהברכה תברך אותה בחוץ. לא, תקנו לא מספיק שאדם יצא יגיד ללבנה שלום, כנס הבא תברך אותה תחת השמחה. לא, תקנו שאדם לא, התקנה הייתה על הברכה. הברכה צריכה להיות בחוץ. אין החינם אדם שהוא אבל הוא לא מרגיש טוב. הוא לא מרגיש טוב, אז אין החינם, בסדר, אז באמת הוא יכול לברך דרך הזכוכית, כי זכוכית לא מהווה מחיצה. אפילו שני עדים, מה הדין שני עדים רואים שראובן מקדש את לאה, נותן לה טבעת, אומר לה הרי את מקודשת לי בטבעת זו, מקודשת או לא מקודשת? מקודשת. אבל הם לא היו איתם, הם ראו אותם דרך הזכוכית, זה נקרא ראייה. ראייה דרך זכוכית שקופה היא ראייה לכל דבר. אין לעניין עדות, אין לעניין נפשות, אין לעניין קידושין, אין לעניין ברכות, כל דבר. אה?
שמעו, בטח ששמעו, שמעו ורואים אותו שהוא נותן לטבעת. אבל מה הדין עם שני עדים? רואים עכשיו שראובן מקדש את לאה דרך מסך וידאו. ישיר, אונליין. אונליין. רואים, מה? רואים שראובן אומר לה, הרי את מקודשת לי, נותן לה טבעת. זה לא קידושין הרב, זה לא קידושין. למה לא, מה? ישיר, אבל הוא רואה ישיר, זה טוב או לא טוב? נו, ואז מה, מה הבעיה? ומה הבעיה? רואה? אז תדעו שזה לא, נכון, אתם צודקים מה שאתם אומרים, אבל זה לא פשוט. בשו"ת חבצלת השרון, מובא בספר אוצר הפוסקים באבן העזר בסימן מ"ב, באמת דן לגבי ראייה דרך אמצעי ששני עדים רואים את מעשה הקידושין. הרמ"א פוסק באבן העזר בסימן מ"ב שלא מועיל קידושין על ידי אומדנה. דהיינו, פוסק את הרשב"א בתשובה. מה הדין? ראובן אומר ללאה, את רוצה להתחתן? כן. טוב, תשמעי, אני אתן לך עכשיו טבעת, ועכשיו אני אגיד לך, הרי את מקודשת לי ואת תהיי מקודשת. שני עדים רואים. טוב, איך שהוא בא לתת לה את הטבעת, מישהו חסם את הראייה של העדים. לשנייה אחת. אחרי שנייה, בום, רואים את הטבעת אצלה באצבע. והוא אמר לה, הרי את מקודשת לי. מקודשת או לא מקודשת? אומר הרמ"א, לא מקודשת. למה? לא ראית את הנתינה. אף על פי שאתה יודע, זה אומדנה ברורה. אין שום צל של ספק שוודאי ראובן נתן לטבעת. לפני שנייה הוא אמר לה, אני הולך לתת לך. אפילו אחי, כיוון שלא ראו את מעשה הנתינה בפועל לידה, איננה מקודשת ולא חוששים לקידושין. הבש מביא מורדכי, שאולי כן נסמוך על האומדנה, רבי עקיבא איגר רוצה ליישב את זה גם כן, לא נאריך בזה עכשיו, זה לא הסוגיה שלנו, אבל פה אנחנו למדים שקידושין על פי שניים עדים יקום דבר, לא מספיק שהם ידעו שראובן קידש את לאה, אלא צריך שהם יראו שראובן מקדש את לאה. אומר החבצלת השרון, לפי זה גם ראייה שהיא לא ראייה ישירה, אלא ראייה על ידי אמצעי. שני עדים רואים דרך המראה, מראה פה, הם מסתכלים, רואים ששם בפינה ראובן מקדש את לאה. לא מועיל, אפילו שאין פה מקום לספק, רואים דרך המראה, אבל זה לא ראייה ישירה, זה ראייה דרך אמצעי. וכיוון שזה ראייה דרך אמצעי, בחיי גבנה לא תפסו קידושין, חייב להיות ראייה ממש. מה שאין כן ראייה דרך, אה? יש קהל גדול ורואים. איך יש, מה? יש קהל גדול, זה מחלוקת גדולה בראשונים. האם עדות שלא זימנו אותם להיות עדים על הראייה יכולים להתאפס בתור עדים או לא יכולים להתאפס בתור עדים? ואחרי לכתחילה אנחנו מחמירים בדיני קידושין שצריך לייחד את העדים, ולכן אם היו עדים פסולים בקידושין אנחנו לא מסתמכים, כך כותב הרשב"א, לא מסתמכים על זה שבקהל היו שניים כשרים, אלא היא לא מקודשת, כי אדם צריך לייחד שני עדים. אבל ראייה דרך זכוכית זה ודאי לא ראייה דרך אמצעי, זה ראייה ממש. אין לעניין ברכת הלבנה, אין לעניין עדות, כמו איזה קריאה. אדם שרואה מהחלון של הבית שלו את הסלון של החבר, זה נקרא איזה קריאה? או שיכול להגיד לו, מה, אני רואה אותך דרך החלון, לא... מה? לא, אומר לו, מה? אומר לו, שים זכוכית לבנה. אומר לו, אבל אתה מזיק אותי? לא, אני מזיק אותך. אני מסתכל בעברה, זה שאני רואה אותך. לא, הוא רואה, יש לו חלון בקומה שנייה, והוא דרך החלון רואה את כל הסלון של השכן בקומה ראשונה. אומר לו, אבל אתה מזיק אותי? לא, אני מזיק אותך. שים חלון חלבי. נו, צריך לשים? למה? איזה קריאה? חוט נזקי שכנים, דיני איזה קריאה? אז הוא אומר לו, מה הבעיה? ראייה דרך זכוכית זה לא ראייה. דרך זכוכית, חלון. דרך זכוכית אמרנו שזה בסדר.
אז מרן הבית יוסף בתשובה באבקת רוחל מובא בפתחי תשובה בחושד משפט בסימן קוף נונדה לדן בזה, ושם הוא בא ואומר שזה קריאה שמה זה, ככה אנחנו נוקטים להלכה, ולכן אדם שמזיק בחבר, מזיק את חברו בראייה צריך להרחיק. עד כמה זה עוד נושא, אבל צריך להרחיק שלא יזיקנו בראייה, כמו שאומרת הגמרא שלא יעמוד אדם ויסתכל לחצר חברו שלא יתפס עליו כגנב. יש איסור, זה משהו, זה בגלל העין הרע. אני מדבר מצד איזה קריאה שהוא לא, הוא אומר אני לא יכול לעשות תשמישים צנועים בתוך הבית, יש כל הזמן איזה מישהו שיושב ומביט צופה עליי. אז דן מרן הבית יוסף באבקת רוחל, ומה הדין אם הוא רואה דרך זכוכית? אומר מרן הבית יוסף, ראייה דרך זכוכית זה לא נקרא ראייה, זה לא נקרא איזה קריאה. אז אומר הפתחי תשובה בחושם נשפט בסימא קוף נון דלת, אומר מה זאת אומרת זה לא נקרא ראייה? אבל הוא רואה, עכשיו למדנו שראייה דרך זכוכית זה ראייה לכל דבר ועניין, אפילו לעניין נפשות, אפילו לעדות על רציחה, אפילו לעדות על קידושין. אומר מרן, אומר הפתחי תשובה, על כורחך מרן הבית יוסף דיבר על זכוכית שהיא זכוכית שלא משתקפת לבחוץ, זכוכית של מראה, הוא לא רואה אותו באמת. אז זה מרן הבית יוסף אמר, אז אם זה ככה אין פה איזה קריאה, כי הוא לא רואה דרך הזכוכית. אבל אין החינם, אם אדם יש לו חלון שדרך החלון הוא רואה את השכן שלו והוא לא יכול לעשות את השמישים צנועים, איזה קריאה שמעזק. אלא מה, היום צריך לדון מתי כן, מתי לא, באיזה אופנים, באיזה תנאים, כמה המרחק, יש בזה פרטים ועניינים. אבל כל פנים, מכאן אנחנו לומדים בכל הדברים הללו שוודאי ראייה דרך זכוכית שקופה נחשבת כראייה לכל דבר ועניין. אה? רק לראות תיאום ביניהם, הוא רואה והם לא יודעים שהוא רואה, יכולה להיות א', כל, אפשר, כל דבר אפשר לבדוק, לכן הציירתי ציור, אחת קומה שנייה דרך החלון שלו רואה את כל הסלון של הקומה הראשונה. זה דברים מצויים. זה של הקומה הראשונה הוא שצריך לעשות בחלון. למה? הוא מקומה ראשונה הוא מצליח לראות למעלה, אבל הוא שמלמעלה מצליח לראות אותו מלמעלה עד למטה. למה? אבל למזיק להרחיק את עצמו, לא על הניזק. מה לעשות? שים חלון מחלבי, שים וילון. למה? מזיזים. לנקות. אבל נו, מה לעשות אם איזה קריאה שמה עזק? זה דברים ששואלים, רבותיי. טוב, ברכת האילנות לדין, מעיקר הדין, אנחנו באמת נוקטים שאפילו אם הוא לא רואה בפועל, אבל הוא עומד ליד אילנות, שהוא יודע שעכשיו יש בהם פריחה, אומרים לו, כן, עכשיו הנה, פה יש פריחה. ברכת האילנות זה על מה? זה על העצים, על החידוש של העצים, הפרחים והפירות שיבואו. בסדר, לכתחילה צריך לצאת ולראות, אמת. אבל מעיקר הדין זה לא לעיכובה. זה עצם ברכת הראייה. זה לגבי ברכת האילנות. לגבי מה עוד? ברכת החמה כמו ברכת הלבנה. לכתחילה לדעת המשנה ברורה שאחר יברך יוציא אותו, מעיקר הדין יכול לברך. זה שמזיק בראיית השני, המזיק, המזיק, ודאי המזיק. לא המזיק, באיזה קריאה המזיק צריך להרחיק את עצמו, לא הניזק. טוב, אבל זה כשנגיע בעזרת השם לחושן משפט, זה עוד שלושה חלקים. מה יעשה? זה החלון, מה, יש לי חלון לסלון, מה אתה רוצה, שאני אחסום את החלון? מי? אתה מדבר על הניזק. המזיק, מה לעשות? אתה עומד וצופה בי. אבל המזיק, מי צריך להרחיק מפני מי? לא, כללים בהלכות איזה קריאה, המזיק צריך להרחיק מעצמו את הניזק. מה זה לי מפריע? לא, אומר הרשב"ם שאיזה קריאה זה לא רק חושד משפט, זה יורה דעה. אסור לך לעמוד ולהסתכל מהחלון שלך לבית שלי. אסור לך לעמוד ולהסתכל דרך הבית שלי. איך אתה עומד ומסתכל? שים אתה המזיק וילון. צל, צל למרפסת, אל תסתכל לכיוון. אומר אסמה בחושד משפט בסימא קוף נון דלת. רבותיי, אני אגיד לכם פה משהו חשוב. אדם לפעמים עומד בחצר של בית הכנסת
בסדר? עומד במרפסת של בית הכנסת, בפתח בית הכנסת. מול בית הכנסת יש בתים, חלונות של אנשים. אומר הסמל, לכתחיל האדם לא יעמוד כשהפנים שלו לכיוון הבתים. למה? כי זה מה שאומר הרמה בשם הרשב"א, זה נראה כגנב. מה זאת אומרת נראה כגנב? כאילו אתה עומד ומתצפת. אל תעמוד ותתצפת. אפילו אתה אומר, מי מסתכל בכלל לכיוון שלו? לא רואה אותו ממטר. אפילו אחי, כיוון שלזה שנמצא בתוך הבית זה נראה, הנה עוד פעם הוא עומד פה מסתכל. אז לכן בחיי גבנה אומר הסמן, אל תעמוד עם הפנים לכיוון החלונות. לא, כי על המזיק צריך להרחיק את עצמו באיזה קריאה. כל הזק, תן רגע כלל, כל הזק שהוא נקרא הזק בגיר הדילה, לא, כל הזק שהוא בגיר הדילה, אם אדם מזיק את חברו על ידי שהוא יורה בו חיצים תמידיים, אז יש כלל בלכות נזקי שכנים שעל המזיק צריך להרחיק את עצמו מהניזק שלא יזיקנו. הזק קריאה, כיוון שהזקו תדיר, אז זה נקרא כמו הזק בגיר הדילה, דהיינו אתה כל הזמן יורה בחיצים כשאתה מסתכל עליי. אז לכן הכלל הוא מי מזיק את מי, המזיק צריך להתרחק מהניזק. אבל הוא מזיק אותי עכשיו. מי? לא, ממילא אין לך רשות, זה לא שאני מזיק אותך, אין לך רשות לפתוח שם חלון. תחסה אותו. זה לא משנה. זה לא משנה, עצם זה שהוא מזיק בריאה, מי מזיק את מי? עוד הפעם. זה לא משנה, החלון שלך אתה יכול לפתוח אותו במקום אחר. הכללים הם שאסור לך להזיק בריאה, אין כללים בחושן משפט שאסור לך להזיק אותי בזה שלא תפתח חלון. הכללים הם הפוכים. עצם זה שאדם עומד בביתו ודרך החלון רואה את פתח חברו, זה נקרא איזה קריאה. זה הכללים. היום, היום זה לא ככה. היום הדינים קצת שונים. למה? כבר כתב הבעריטץ שהיה רבה בצפת, רב של צפת, אז בזמנו, הוא כותב שהיום קבע שבונים לגובה, אז בזמנה כשהגמרא מדברת איזה קריאה היה בית ליד בית, ועכשיו הבית של הצד השמאלי יש לו חלון שפונה לחצר של הבית בצד ימין, אז הוא עכשיו מזיק אותו בריאה. למה? הוא לא יכול לצאת לחצר עכשיו, מה שנקרא עם גופייה, מכילה, לא עם גופייה, הוא לא יכול לעשות מה שבא לו. מה שאין כן, היום שבונים לגובה ואחד מקביל לשני, אז ידוע כשאתה בונה לגובה ובניינים מול בניינים, מה עושים? חלונות מול חלונות. אז ממילא כל אדם שבא לגור בבניין כזה וקונה דירה, מראש הוא בא על דעת זה שמולו יש שכנים שמה? שומנה, בסדר, לא עומדים ומסתכלים בכוונה, אבל עומדים, עוברים, לפעמים העיניים נתקלות. עד כדי כך שמכאן הוציאו הפוסקים הלכה למעשה, שבנרות חנוכה מעל 20 ממה איפה שמים? בחלון. למה? שהבניין ממול יראה. איך הבניין ממול יראה? אסור לו לראות. תשובה, היום זה ככה. היום צורת הבנייה השתנתה. נכון? רק גם כשאני אומר את המעריטץ, כל דבר ודבר לפי העניין. צריך לבוא לברר את הדברים, לבדוק אם אכן יש אפשרות לשנות, אפשרות להזיז, אפשרות לא לעשות, ואז בכלל גם נפותרים את הבעיה. זה בעיה אחרת. זה גם אם זה לא מדין איזה קריאה, יש בעיה מה שכותב החפץ חיים, שאתה נכנס לפרטיות של מישהו אחר. מה זה, אתה כל הזמן אתה מה שנקרא עוקב אחריו, מתי הוא יוצא, מתי הוא בא? לא אתה, הכוונה היא המצלמה שהתקנת. מה, ערבים ערבים, מה זה קשור לבית שלו? היום כל דבר אפשר לעשות שגם המצלמות יצלמו רק את האזור שלך, לא חייב שזה יצלם את השכן. עכשיו, במידה ואין אופציה והמצלמה שמתקינים חייבת שגם תהיה תמונה של השכן, אתה צריך לבקש ממנו רשות? כאילו אתה ראית אותו, לא מצלמה. לא משנה, אתה צריך לבקש רשות. למה? זה חדירה לפרטיות. הוא יגיד, אני לא יכול כל הזמן שאנשים יודעים מתי אני נכנס, מתי אני יוצא. לא מצד איזה קריאה, אני אמרתי, זה מצד משהו אחר. מצד איזה קריאה זה לא איזה קריאה, כי זה המצלמה. אבל מצד זה שזה חדירה לפרטיות, זה בעיה. אם הוא באמת רוצה, יש לו, אם הוא שמח בזה, אז בסדר גמור. טוב. בטח.
נכון, לכן אמר, אז דיברנו זה בחנוכה, שיש פוסקים שאומרים, תשים בחלון, שיפנה לבתים ממול. לאמר, על פי זה אמר איתה, שהיום זה לא מוגדר כאיזה קריאה. רק עדיין, כל דבר ודבר לפי העניין, כל דבר לגופו של מקרה, נותן פה כללים. אבל עדיין צריך לשאול כל פעם, לראות האם באמת זה תואם להלכה או לא תואם להלכה. כן, אם אדם יצא מחוץ לקורת גג, אפילו אני יודע שיש כאלו שהם מסתכלים אם לא תחת איזה עץ או תחת איזה פרגולה או תחת איזה שכה, אם זה תחת שכה, יש נידון בפוסקים האם מותר לברך תחת מטריה. יש גשם בחוץ, אין העננים, יש גשם. עכשיו אדם רוצה לצא ואיר ברכת הלבנה, אבל הוא מחזיק מטריה. האם זה נקרא שהוא יצא החוצה? אתה אומר, לא, הוא תחת קורת גג. מטריה זה קורת גג. תשובה לא. למה? הדין לצאת החוצה זה רק כדי שהוא לא ייראה עצלן, שהוא לא רוצה לצאת לקראת מלך או לקראת חידושו של הלבנה שבורא עולם נתן. אז אם אני רוצה ועושה את ההשתדלות, זה לא משנה אם יש לי כובע, או כובע של מעיל או מטריה. ממנה זה גם לא משנה אם אני עומד תחת עץ. כי עצם זה שנכון, הוא רוצה להגן על עצמי מפני הגשמים, הוא עומד תחת עץ, אבל עצם זה שטרחתי, קמתי ויצאתי מהבית כדי לברך, אז בכלל גם נזה מספיק. אמרתי, יהיה לא, יש מצבים שכן, אבל בוא נגיד שעכשיו הוא יועד שהוא עוד יכול לראות אותה, וזה היום האחרון. אלא, מה יש ענן דק שמחסה? טוב, מה יעשה עכשיו? לא יברך בגלל שיש לו מטריה? יכול לברך. טוב. נתקדם הלאה. אומר מרן, סימן עין, סעיף א', נשים ועבדים פטורים מקריאת שמע, מפני שהיא מצוות עשה שהזמן גרמה, ונכון הוא ללמדם שיקבלו עליהם עול מלכות שמיים, ויקראו לפחות פסוק ראשון. אז מרן השולחן ערוך פוסק לנו כמו הגמרא בברכות בדף כף, שגם נשים פטורות מקריאת שמע, קבע שקריאת שמע היא מצוות עשה שהזמן גרמה. יש מצווה לקרוא ביום מדאורייתא, ויש מצווה לקרוא בלילה מדאורייתא. זה לא שזה הכל חטיבה אחת מתחילת היום עד הלילה, אלא היום הוא חטיבה בפני עצמה, שלוש שעות ביום, והלילה הוא חטיבה בפני עצמה. אז ממילא קבע שכל יום היום מתחדש, אז זה נקרא מצוות עשה שהזמן גורם לה להגיע בכל יום ויום מחדש. אז קבע שכן, נשים בחיי גוונה פטורות מקריאת שמע. היום יש נשים צדקניות שכיוון שהן גם ככה מתפללות, אז הן גם ככה גם קוראות קריאת שמע. אבל לכל הפחות, מעיקר הדין הן פטורות. כך פוסק מרן השולחן ערוך. רק מה? נכון הוא ללמדם שיקבלו עליהם עול מלכות שמיים. דהיינו, מדין אינו מצווה ועושה. תזכה למצוות. אז מדין אינו מצווה ועושה, נכון הוא ללמדם. נפקא מינה, האם אישה יכולה לברך ברכת יוצר אור ובורא חושך? ברכת אהבת עולם. האם זה ברכות קריאת שמע, וכיוון שנשים פטורות אז נשים לא יכולות לברך, או שגם לנשים שאינם חייבות בקריאת שמע עדיין יוכלו לברך ברכת יוצר אור, כיוון שזה ברכות השבח? אז דעת מרן הרב עובדיה, דיברנו על זה פעם בהלכות ברכות השחר, דעת מרן הרב עובדיה שנשים לא תברכנה בשם ומלכות ברכות קריאת שמע, יכולות לומר בלי שם ומלכות. זה דעת מרן הרב עובדיה. ואישה שמברכת בשם ומלכות, מברכת ברכה לבטלה, איסור דאורייתא, לא תישא שם השם אלוקיך לשווא. זה דעת מרן הרב עובדיה בכמה מקומות. לעומת זאת, דעת האור לציון, שכיוון שברכות קריאת שמע הם ברכות השבח, ולא נאמר בהם וציוונו, אז מתי אמר מרן בסימן י"ז שאנשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה ולא יכולות לברך? דווקא כשהם אומרות ברוך אתה השם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. מי ציווה אותך? את פטורה. אז היא מוציאה שקר. מה שאין כאן, כשאנחנו מדברים על ברכות השבח שלא נאמר בהם וציוונו, אז נכון היא פטורה, אבל היא יכולה לקבל על עצמה בחיוב. אז כמה שהיא יכולה לקבל על עצמה בחיוב, לכן נשים יכולות לברך ברכות קריאת שמע. מחלוקת בין מרן הרב עובדיה לבין האור לציון, כל אחד יעשה כהוראת רבותיו. לדעת הבן איש חי, מעיקר הדין לפי איך שמובא ברב פעלים בפשטות, גם כן נשים יכולות לברך, כי יכולות לקבל על עצמן כחובה. אבל מרן הרב עובדיה, כמו שאמרתי, הוא רוצה להוכיח מכמה מקומות שעד כמה שנשים פטורות, נשים לא יכולות לברך, ולכן זה נפקא מינה לגבי ברכות קריאת שמע.
יש כן הפקמין הגדולה שמדברים עליה הפוסקים האחרונים וגם הראשונים, האם נשים חייבות בזכר ליציאת מצרים? במצוות קריאת שמה יש לנו שתי מצוות מדאורייתא, יש מצווה לקרוא קריאת שמה ויש מצווה להזכיר זכר ליציאת מצרים בקריאת שמה. פה יש מחלוקת גדולה בפוסקים, האם אף על פי שאנשים פטורות מעיקר הדין מקריאת שמה, כי זה מצוות עשה שהזמן גרמה, מכל מקום הם חייבות בלזכור את יציאת מצרים פעם אחת ביום ופעם אחת בלילה. דעת המגן אברהם שנשים חייבות בזכר ליציאת מצרים, אף על פי שנשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה, אבל לזכור יציאת מצרים זה לא מצוות עשה שהזמן גרמה. למה? כי יש מחייב אחד שמתחיל מהבוקר ונמשך עד הלילה. כשאתה מדבר על קריאת שמה, אז תקנו קריאת שמה 3 שעות ראשונות ביום. אבל כשאתה מדבר על למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, או למען תזכרו, או זכירת יציאת מצרים ביציב ונכון, שם לא נאמר שיש לזה זמן. הזמן מתחיל בבוקר ונגמר בסוף הלילה. אז זאת אומרת שאין לו הפסקה. זה יום ולילה לא ישבוטו. אז כמה שזה יום ולילה לא ישבוטו, מלא לנשים חייבות בזכר ליציאת מצרים, כי זה לא הזמן גרמה, אין לו זמן קבוע. הזמן הוא מתחיל בבוקר וממשיך כל הלילה. לעומת זאת, שיטת השאגת אריה, מובא גם פה במשנה ברורה וגם בסימן סמך זין, שלא, אמנם יש פעמיים מצוות עשה דאורייתא לזכור יציאת מצרים. יש מצווה ביום ויש מצווה בלילה, אבל הם שתי מצוות נפרדות. אמנם יש ביניהם חוט המקשר, שזה תמיד יכול להיות באופן חופף, כי היום עד הלילה והלילה עד היום וכן על זה הדרך, אבל כיוון שהם שתי מצוות נפרדות, יש מחייב של זכר ליציאת מצרים ביום ויש חיוב לזכור זכר ליציאת מצרים בלילה, אז כיוון שזה שני חיובים נפרדים, כל פעם יש לו את המחייב שלו. המחייב של היום זה רק ביום, המחייב של הלילה זה רק בלילה, אז זה מצוות עשה שהזמן גרמה. וכיוון שזה מצוות עשה שהזמן גרמה, כמו שנשים פטורות מקריאת שמה כי זה מצוות עשה שהזמן גרמה, כך גם נשים פטורות מלזכור את יציאת מצרים בגלל שזה מצוות עשה שהזמן גרמה. יש בכלל מחלוקת גדולה האם באמת יש חיוב מדאורייתא לזכור זכר ליציאת מצרים גם בלילה. שיטת רבנו יונה מובא בפרי מגדים, וכך נוקט הכף החיים להלכה מחשש ספק ברכות, שהזכירה של יציאת מצרים בלילה היא רק מדרבנן. ולמה? כי מתי אנחנו מזכירים זכר ליציאת מצרים? רק בפרשת ציצית. פרשת ציצית, שם אנחנו מזכירים למען, כן, להזכיר את יציאת מצרים. פרשת ציצית זה דווקא ביום ולא בלילה, כי בלילה אין חובה להזכיר פרשת ציצית, כי לילה לאו זמן ציצית. אז כיוון שכן אומר רבנו יונה שהחיוב להזכיר יציאת מצרים בלילה הוא רק מדי רבנן, נפקא מינה מה? זה שיטת הרמב״ם. שיטת הרמב״ם ורשי, שלמה אנחנו אומרים פרשת ציצית בלילה? לא בגלל שחייבים בציצית, אלא זה רק איך היא תמציא להזכיר את יציאת מצרים. אבל שיטת רבנו יונה לא, פרשת ציצית נאמרת בלילה כי זה חלק מהקריאת שמה, אז לכן גם אומרים אותה בלילה. אבל למה מזכירים יציאת מצרים בלילה? זה דרבנן. זה המחלוקת הרי בין חכמים לבין זומה. מה אמר רבי אלעזר בן עזריה? הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות עד שתרשע בן זומה, שנאמר למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים. ימי חייך הימים, כל ימי חייך, כל לרבות גם את הלילות, כל לרבות גם את הלילות, זה דרשה? זה דאורייתא? או שזה רק פסוק וזה אסמכתא בעלמא? הרמב״ם לא מונה בספר המצוות שיש מצוות עשה להזכיר יציאת מצרים. הוא כותב בספר המצוות מצוות עשה פעמיים ביום לקרוא קריאת שמע. הוא לא כותב שיש מצוות עשה לזכור יציאת מצרים. יתרה מזו, הרמב״ם בספר המצוות מונה שיש מצוות עשה דאורייתא לזכור את יום צאתך מארץ מצרים. מתי? בליל תדוו של ניסן, רק בליל הסדר.
שואלים האחרונים, שואל הצלח, שואל הפרים גדים, השאגת אריה, איפה נעלה מצוות עשה דאורייתא לזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל השנה? מדוע הרמב״ם לא מנה את זה בספר המצוות? אז עד כדי כך שבא רבנו יונה ואומר, כן, באמת מתי יש מצוות עשה דאורייתא לזכור את יום צאתך מארץ מצרים בלילה? רק בליל תדבב, ליל הסדר. שם המצוות עשה דאורייתא לזכור את יום צאתך מארץ מצרים, כי ביום הזה יצאת ממצרים. מה שאין כן כל השנה לזכור את יום צאתך מארץ מצרים? ביום, כן, לא בלילה. בלילה זה דרבנן. הרמב״ם, אז יש יישובים. הצלח למשל בא ואומר, אמת, הרמב״ם לא מונה בספר המצוות אלא שורשים ולא ענפים. מה השורש לזכור את יום צאתך מארץ מצרים? מה השורש? מאיפה זה מתחיל? זכר ליציאת מצרים בפועל. מתי זה היה? ליל תדבב, זה השורש. כל הזכר ליציאת מצרים כל השנה מה הוא? ענפים ותולדות שנולדות כתוצאה מהחיוב לזכור בליל הסדר. הרמב״ם בספר המצוות דרכו מה למנות? למנות שורשים ולא ענפים. אז כיוון שכן הרמב״ם לא מנה, אבל באמת שיטת הרמב״ם שזכר ליציאת מצרים מדאורייתא גם ביום וגם בלילה. עד כמה שיש פה מחלוקת ראשונים, אז השאלה אם אנחנו חוששים לספק ברכות. למשל, מה הדין אם אדם מסתפק אם הוא אמר אמת ויציב? הוא מסתפק עכשיו על קריאת שמה אמת ויציב, או אם הוא אמר ויומר, הוא זוכר שהוא אמר קריאת שמה עד ויומר, הוא זוכר. הוא זוכר שהוא אמר ברכות קריאת שמה לפני קריאת שמה, הוא זוכר. מאחרי כך, מאחרי למען ירבו, ויומר, אמת ויציב, אמת ואמונה, מסתפק. האם הוא יחזור רק על ויומר, או שהוא יחזור גם על אמת ויציב או על אמת ואמונה? בא שאגת אריה, אומר, תראה, אם זה ביום, יחזור רק על ויומר, בלי אמת ויציב. כי אמת ויציב יש לה ברכה, אז הוא לא יכול לברך, ספק ברכות להקל. מה שאין כזכר ליציאת מצרים הוא מקיים מתי? בפרשת ויומר, די מספיק, זה הדאורייתא. מה קורה לגבי אמת ואמונה? אומר, אמת ואמונה, כל הזכר ליציאת מצרים זה רק בברכה, זה לא בפרשת ויומר, כי פרשת ויומר זה על קריאת שמה, זה לא על זכר ליציאת מצרים, לכן יאמר ויומר עם ברכה. כפה חיים אומר, לפי הרבנו יונה והפרי מגדים שבלילה זכר ליציאת מצרים זה דרבנן, אז אם הוא מסתפק בלילה, אם הוא אמר אמת ואמונה, לא יכול לחזור מספק, כי זה רק דרבנן. ספק ברכות להקל. בלילה זה לא לעיכוב, הפסק מרן. לא אסמיך. בגלל זה הוא לא יכול להסמיך. אין החינם מכוח זה. לכן זה מחלוקת ראשוני, ונקטינן בזה ספק ברכות להקל.